כן, הדברים האלה שאתם רואים היו בהוד השרון, הם בהוד השרון כל שבוע. אני באופן אישי נקלטתי לספורט הזה ממש במקרה, זה כאילו משהו מחתרתי, זה כזה יפה ומגניב, חבל שזה מחתרתי, אנחנו מסתכלים את זה מעכשיו. כן. שלום, שמי ישל, אני גר בהוד השרון. כן. לא רואים? כן. עכשיו? מרגיל, כן. אתה חושב. בסדר. שלום, שמי אשל, אני גר בהוד השרון. כן, וכמה אתה? אני בן 15. 15, כמה שנים אתה מתאמן? 3 כזה, קצת יותר. 3 שנים, 3 שנים, באיזה דרגה אתה? דן אחד. דן אחד? דן אחד. שזה אומר? הדן הראשון. שזה אומר? חגורה שחורה, אבל... כן, כמו חגורה שחורה בקראטה? כן. זה שנים שם, מקובל? זה מקובל. ואיך קוראים לך? לא, אני רואי. רואי? כן, אני... ואני מתאמן כבר... 3 שנים. רגע, ואתם... רגע, ראיתם, אתם לא מאוד השעון, זאת אומרת, יש בכל הארץ? בכל הארץ. אבל הוא מתאמן פה. יש מה... יש מהצפון, המרכז ודרום. יש מכל הארץ. כאילו, כן הייתי, אתמול הייתי באליפות שלכם, נכון, זה ממש פעם בשנה. נכון. וחבר'ה מגיעים כל השנה. עכשיו, לא היו הרבה, אבל מה שאני התרשמתי, זה דרך חיים. עכשיו, כמה פעמים שבוע אתם מתאמנים? שלוש. ואתם גם מתאמנים בבית? חוץ מזה מוזר רק ב... לפעמים גם בבית, כן. כן, יש לכם מקום כזה בבית שלו... בסדר, המסדרון. ורגע, איפה? אז איפה אתם מתאמנים? איפה עוד עוד? פה? זה הדוג'ו? זה בגין? בוד השרון. לא יודע איך קוראים למקום הזה. בוד השרון, נו. בוד השרון, עזר ויצמן, זה במקדיאל, עזר ויצמן, זה ב... עזר ויצמן 4. מתחם 200, 1200. עזר ויצמן 4, מול 1200 כזה. כן. אז מה אתה אומר, זה לכל אחד? כן, כמה שיותר יבוא. זה כל אחד יכול לגדול לתוך זה. לגמרי. עכשיו הקבוצה שלכם, כמה הייתם בקבוצה, מאיזה גילים? אנחנו מתחילים, מי הכי צעיר אצלנו? אילאי? אילאי מישהו... בן 7 כזה. בן 6. 6, 7. ועד... עד אינסוף.